שלום. אהלן. יש פה שני קטעי מים עם ישועה וירי על האקדח. אנחנו יוצאים מהמעלית של מלון ויבק לתוך התופת שבחוץ. אחריי. Thank you. רגע, בוא הנה. Happy Holi. Happy Holi. כולנו. חשבתי שההודים ימרחו אותי בצבעים. מדבר שלא רק ההודים צבועים. ניצן. כרמל. כרמל. אהלן, נטלי. מיכל, אני אף פעם לא פגשתי אותה. פגשת אותי. איפה פגשת אותה? מפגש בארץ. את נראית מצוין. בעיקר עם כל הצבעים. כן, זה קרה. ואיפה ליאור? הלך לקנות בירה. הוא היה כאן ממש לפני רגע. ליאור לוקח את האולי כמו האודין. אנחנו נעשה מרק. ליאור. נתת לי את הרק. קטע מלא. יש פה טענות שזה, ש... חסר לצבע. רגע, שימי לה רצפה. יש פה טענות שנטלי לא מספיק צבועה. רגע. שופכים עליה... תהיה רגע, תקשיבי שאתה הולך לתת לה. אנחנו עכשיו באימונים, אנחנו עוד לא נכנסנו לשטח המבצעי. שטח... אנחנו נגיע לזה. כן, האמת היא שהשטח נרגע כבר. אפי אולי, אפי אולי. אפי אולי. Careful on the camera, okay? Yes. אפי אולי. טוב, אני רוצה אותם קצת במים. טוב, אלה רגועים. איפה אלה שמשתוללים? לא, נכון, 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 שימו לב, המסעדה מלאה בחיירים צבועים. אתה יכול להגיד לזה את זה. גם, קוקו. קיצור מפלג. הלו, אפי אולי. אפי אולי. היה פה מקודם התפרעויות, אני רואה שעכשיו אנשים קצת יותר רגועים. אפי אולי. הלו. הלו, יו. בואי, נסתכל גם. אפי אולי. אנחנו צריכים לדרבן את ההודים. מה קורה? לא. יש פה גם הודים נקיים. נראה לי יש המחלקה. יש לנו מחלקה. איפה המחלקות? ירי ארטילרי כבד, תראו את ליאור!
יאו, בורח! יאללה. יאו, יש שם גדלות חבל על הזמן. My friend, happy holidays. Can't do Alan. יש פה עוד דוד על הגג. יש פה איזה ילד. הוא חבן שקית מים. הלו. לא, אני תן לי רבה. גם לילדים פה יש שקיות. Oh, throw it then. Throw it then. Zok alem, akhi. Throw. Yes, yes. Yes. Ah, esto, esto está aquí en mayo, ¿verdad? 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 חבר'ה, מה זה מפותנים? אוו, אין מגיעים. הלו! וואו! אפי אולי! שלום. אתם הייתם בפנים או בחוץ? אתה נראה לי היית בחוץ, ואת נראה לי היית בפנים. הקיצר, מה אתם אומרים על האולי? עזבו אותו. אולי! אפי אולי, למה את לא יצאת שאתה תצבוע את עצמך בצבעים? את נהנית מלהסתכל, את אומרת, בתור צופה. בתור צופה. או, יש לנו פה ישראלים. יש לנו פה ישראלים שלא רוצים לצאת לאולי. לא רוצים לצבוע את עצמם בצבעים. הגעת רק אתמול להודו? אהם לפעמים? אז מה, הגעת רק אתמול פעם ראשונה? כן. אז את יודעת מה? יאללה, אז אני מבין אותך. יש את השוק הראשוני של הודו. איך קוראים לך? אולי נתני. איך? נטע. נטע, נעימות. וגם את, לא, את לא הגעת אתמול. גליה. אין לך תירוץ. למה את לא בחוץ צבועה בצבעים? גליה. גם את הגעת אתמול פעם ראשונה? גליה. אבל האמת, ברגע שהייתי אותך אמרתי, וואלה, ככה עושה. בקהילת הודו הייתם? קהילת הודו באינטרנט? אני אזמין אתכם. Did you go into קהילת הודו? What? In the internet? No, I don't know. You don't? You don't? You don't like internet? I want to put color on you. Me? No. You don't like it. You want this? תראו איזה אבסורד, ההודי נקי ודני מכנף כולו בצבע. נטולן? נטולן?